אלוהים? אף אחד לא מאמין שאתה מתקשר אליי. כן, תראי, כרגע אין לנו מקום, אז רציתי לבקש. תמשיכי עם הטיפולים. הוא בעלך בגן עדן. הוא מוסר לך דש. בעלי? אני רווקה. מה שומך, מקס? הוא נראה יותר טוב היום. על מה את מדברת? תעזור לי לקבור עם זה. מחמיא לי מאוד שפניתם אליי. כבר הרדמתי מהחומר הזה הרבה כלבים. אתה מתכוון להרדים את בעלי עם חומר הרדמה לכלבים? בעלך? מפעיל את השעון. החומרים שלך משתחררים באופן אוטומטי. אתה לא רוצה להגיד לי מה אתה בונה הפעם? אני בונה מכשיר להמתת חסד. אולי כדאי שנחזור בלילה? ככה אנחנו לא מושכים תשומת לב. אתה על 140? זה 750 שקל. טוב, אני אבטח לך הפעם, סע. זה אמרתי שביטלתי. אתה אהבת אותו מאוד, נכון? לא כל אחד היה עושה מה שאת עשית בשבילו. אני לא רוצה לעשות בעיות, רק צריך עזרה לאשתי. אם אתם לא עוזרים לי, אני מסגיר את כולכם. אין לי מה להסתיר. ממה היא? סרטן ריאות. תגידי, מה את רוצה שאני אעשה? אני רוצה שתרד אליו ושתגיד לו שאתה אולי רוצח, אבל לא רוצח סדרתי. אני לא יכול שהיא תסבול. אני קלרה לנברג, מבקשת למות בכבוד. תגיד לי, מה קרה למקום הזה? זהו נשמה, מרימים ידיים. מכונה הזאת, זה כמו כוסות רוח למת.